בוקר טוב לכולם, אני אתחיל, שמי ענבל ואני אציג היום מחקר משותף שלי ושל דנה שיושבת פה, אנחנו נציג אותו ביחד, אני אתחיל ודנה תמשיך. אני אציין שהמחקר הזה הוא חלק מפרויקט גדול יותר שאנחנו עושות בשיתוף עם פרופסור ערן הלפרין מהאוניברסיטה העברית, והיום נתמקד בהשפעת האמונה בשינוי והריחוק הפסיכולוגי על עמדות הציבור כלפי הליכים חלופיים ליישוב סכסוכים. כמובן שאנחנו נמצאות בתחום של המשפט הפלילי, אנחנו מדברות על המשפט הפלילי. אני אתחיל קצת עם רקע ואני אשתדל לעבור מהר מאוד למחקר שלנו. אז בעשורים האחרונים, רגע, בעשורים האחרונים מערכת אכיפת החוק בישראל החלה להכיר בהליכים חלופיים ליישוב סכסוכים פליליים. חלק מההליכים האלה מבוססים על תפיסה של צדק מאחה. אני לא ארחיב היום על צדק מאחה, כי אני מכירה מניחה שכולם שמעו ויודעים ומכירים, אבל אנחנו מדברים על הליכים שמאפשרים מענה מותאם יותר וייחודי יותר לצרכים של נפגעי עבירה, של חברי הקהילה וגם של פוגעים. בישראל הליכים חלופיים מתקיימים בעיקר במקרים של עבירות קלות יחסית, או במקרים שהפוגעים הם קטינים, וגם בתוך הקבוצה הזו אנחנו רואים שההליכים החלופיים הם עדיין בשוליים והם מתקשים לצבור תאוצה, ולכן אנחנו חשבנו שיש צורך ממשי להבין לעומק את המשתנים את המשתנים המשפיעים על הנכונות של הצדדים השונים, הנפגעים, חברי הקהילה, לקיום אותם הליכים. למה כל כך חשוב לנו להבין מהם החסמים, מה מונע את המיסוד של ההליכים החלופיים, ולמה כל כך חשוב לנו גם להבין מה הציבור אומר על זה? מכמה סיבות. סיבה ראשונה היא שאנחנו יודעים ממחקרים קודמים שמדיניות הענישה הפורמלית מושפעת מדעת הקהל, מקבלי ההחלטות, חשוב להם מה הקהל חושב, וזה משפיע עליהם בקבלת ההחלטות ובתוכניות וברפורמות שהם רוצים לקדם. מלבד זאת אנחנו יודעים שבהרבה הליכים חלופיים כדוגמת הליכי צדק מאחה, גם הנפגעים וגם חברי הקהילה הם חלק מהתהליך. כלומר, אם הם לא ירצו שההליך הזה יתקיים, אם הם לא ירצו להשתתף בתהליך, אז מן הסתם אנחנו לא נוכל לקיים את התהליכים. בנוסף אנחנו יודעים שכיום קיים פער מחקרי בכל הנוגע לחסמים הפסיכולוגיים אשר מונעים את הרחבת השימוש בהליכים חלופיים בכלל ובתהליכי צדק מאחה בפרט, ולכן במחקר שלנו ספציפי הזה אמרנו שנבחן לראשונה שני משתנים פסיכולוגיים אשר לדעתנו ובהתבסס על מחקרים קודמים האמנו שהם מונעים את הרחבת השימוש בהליכים חלופיים. המשתנה הראשון זה משתנה של אמונה בשינוי. כשאני מדברת על אמונה בשינוי, אני מתכוונת לעד כמה אנשים מאמינים שאנשים אחרים יכולים להשתנות, אוקיי? וחשוב לי להדגיש שאנחנו לא בחנו עד כמה נאשם מסוים בעבירה מסוימת יכול להשתנות, לא שאלנו את זה את האנשים, אלא אמונה כללית ביכולת של אדם להשתנות. ובמחקר קודם שלה אנחנו ראינו שאותה אמונה כללית משפיעה בסופו של דבר באופן ישיר גם על האמונה כלפי אנשים שעשו עבירות פליליות. המשתנה השני שבחרנו להתמקד בו הוא המרחק הפסיכולוגי. כשאני מדברת על מרחק פסיכולוגי אני מתכוונת לתפיסה סובייקטיבית של אנשים לגבי אובייקט, החלטה, אירוע שנתפס כקרוב או רחוק מהם. כלומר, האם ההחלטה הזאת, האם הרפורמה הזאת הולכת לקרות כאן מעכשיו, האם יש סיכוי גבוה שהיא תקרה, או שזה משהו רחוק ממני שהולך אולי להיות בעתיד רחוק, גם לא בטוח, אוקיי? והרבה מחקרים מתחום הפסיכולוגיה, הפסיכולוגיה החברתית, הראו שהמשתנה הזה הוא מאוד משמעותי ומשפיע על קבלת ההחלטות של אנשים ועל הדרך שבה הם חושבים, על ממש על רמת ההבנייה שלהם, של הסיטואציה. כלומר, כשאנחנו חושבים על משהו שהוא רחוק מאיתנו, אנחנו יותר מסתכלים עליו בצורה מופשטת, לאמונות שלנו, לעקרונות שלנו, יש מקום יותר מרכזי, אנחנו רואים את היער כולו ולא מתמקדים בעצים, וכשאנחנו חושבים על משהו שהוא קרוב לנו, אנחנו מסתכלים בצורה יותר קונקרטית, יותר ספציפית, יותר איך זה ישפיע עליי בתוך העולם הפרטי הקטן שלי. אז רצינו לבדוק את שני המשתנים האלה ואת האינטראקציה בין שני המשתנים האלה.
ומה עשינו? המחקר שלנו, ראשון היום, הוא מחקר כמותי, לקחנו 190 משתתפים, 89 גברים, 101 נשים, כולם היו בגירים, כולם יהודים, רובם חילוניים ונשואים. המדגם היה מדגם מקוון, מייצג של האוכלוסייה בישראל, ויצרנו למעשה 4 קבוצות שונות של משתתפים, כאשר אצל כל משתתף תפעלנו את שני המשתנים שדיברתי עליהם קודם, אמונה בשינוי ומרחק פסיכולוגי. איך תפעלנו את זה? אמונה בשינוי. המשתתפים קראו איזשהו קטע קריאה, מאמר קצר, שבו הזכרנו מאמרים שאמרו שאנשים יכולים להשתנות. נתנו דוגמאות לאנשים שעשו שינוי בחיים שלהם, והקבוצה השנייה קראה קטע שמתפעל אמונה ביציבות, שאנשים לא משתנים ומי שאתה זה מי שתישאר, וכך תפעלנו את שני המשתנים, את המשתנה, סליחה, של אמונה בשינוי. את המשתנה של מרחק פסיכולוגי תפעלנו גם על ידי קטע קריאה. סיפרנו להם שהולכת להיות איזושהי רפורמה, רפורמה שקשורה למדיניות האנישה. שאבנו השראה מדוח ועדת דורנר. אנחנו הולכים לקצר מאסרים, להשתמש יותר בחלופות למאסר, חלופות בקהילה. ובתנאי אחד אמרנו שהרפורמה הזאת הולכת להיכנס לתוקף ממש בקרוב, אוקיי, כאן ועכשיו ובהסתברות גבוהה, ובקבוצה אחרת אמרנו שזה משהו שהולך להיות בעתיד, וגם לא בטוח שהוא יקרה, כן או לא, אנחנו לא ממש יודעים. אחרי שטיפלנו, כל משתתף, כמו שאמרתי, שוייך לאחת מארבעת הקבוצות, ותופלו אצלו באופן אקראי בעצם שני המשתנים האלו. לאחר מכן כולם ענו על שאלון שבודק עמדות כלפי הליכים מאחים, והוא התייחס לתפעול של המשתנה של המרחק הפסיכולוגי, לאותה רפורמה שהצגנו להם. לדוגמה, אני חושב שממצאי הוועדה תומכים בהפחתת המאסר ובבדיקת החלופות למאסר נכונות, ועוד כמה שאלות כאלה שבחנו את העמדות. מה מכאן, מה מצאנו? דנה תמשיך ותציג את הממצאים. אז בזמן מהר. אז ערכנו ניתוח שונות דו-כיוונים, סוג הנובה, היו לנו פה שני משתנים בלתי תלויים בעצם, משתנה תלוי אחד, ומה שמצאנו זה כשהיה אפקט עיקרי, הייתה השפעה על המשתנה אמונה בשינוי, כלפי העמדות, כלפי ההליכים חלופיים, זאת אומרת, אנשים, המשתתפים שנחשפו לתנאי אמונה בשינוי, הביאו עמדות חיוביות יותר כלפי הליכים חלופיים, לעומת המשתתפים שנחשפו לתנאי אמונה ביציבות. לא מצאנו אפקט עיקרי אלא משתנה של המרחק הפסיכולוגי, זאת אומרת אם זה יהיה רחוק ולא בטוח שזה יהיה או שזה יהיה ממש בקרוב, לא הייתה לזה השפעה על העמדות כלפי הליכים חלופיים. אבל מה שהכי מעניין בממצאים שלנו זה שנמצאה אינטראקציה, זאת אומרת רק עבור המשתתפים שנחשפו לתנאי המרחק הגבוה, שזה יהיה ברחוק, שזה יהיה מתישהו, שלא בטוח שזה יקרה, ואם זה יקרה, זה יקרה בעתיד, רק עבורם הייתה השפעה על המשתנה אמונה בשינוי. זאת אומרת, אלה שנחשפו גם לתנאי הרחוק וגם לאמונה בשינוי, הביאו עמדות חיוביות יותר כלפי הליכים חלופיים. כשהתנאי היה קרוב, זאת אומרת, הרפורמה הזאת תקרה עוד מעט, אז לא הייתה משמעות למשתנה אמונה בשינוי. אפשר לראות את זה אולי יותר טוב, חלק מהאנשים יותר נוח להם לראות את זה בגרף, אבל הקו האדום זה בעצם המרחק הגדול, זה שיהיה עוד הרבה זמן, ואז אפשר לראות פער בין היציבות לשינוי, ולעומת זאת הקו הכחול, שזה המרחק הקרוב, האמונה בשינוי לא שיחקה פה תפקיד. וזה, שוב, רואים פה את שני האפקטים העיקריים, שאחד נמצא ואחד לא, שהאמונה בשינוי כן הייתה משמעותית, אבל הייתה משמעותית רק עבור אלה שנחשפו לתנאי הרחוק, שזה יקרה בעתיד, שזה משהו מאוד מופשט. וככה לקראת סיום אני ככה אסכם אולי הסברים שלנו מתוך הדיון. אז קודם כל דבר שלא כל כך הרחבנו עליו פה, אבל הוא כן חשוב, המחקר הזה הראה שיש לנו איזשהו כלי שאפשר לתפעל אותו בקלות רבה, הוא עבד במחקר שלנו, שהוא אמונה בשינוי. אנחנו יכולים ליצור לאנשים, או יכולים ללמד אנשים באמצעות תפעול, באמצעות איזושהי התערבות מאוד פשוטה, שאנשים משתנים, שאנשים יכולים להשתנות, וזה משתנה שהוא מאוד משמעותי
מצאנו אותו בכמה מחקרים שעשינו, בסדרה של מחקרים, למשל עשינו מחקר על עמדות כלפי צדק מאחר, וראינו שהמשתנה הפשוט הזה של אמונה ושינוי, שהוא הרבה פעמים משהו שהוא תכונה, הוא משתנה פסיכולוגי שקיים אצל כל אחד מאיתנו, אבל שאפשר לתפעל אותו, אפשר להתערב ולהשפיע עליו. אז ראינו קודם כל שאפשר לשנות את האמונה בשינוי אצל אנשים. ברגע שמספרים להם סיפור על אנשים שהשתנו וחושפים אותם לסיפורים ולמאמרים ולמחקרים שאנשים יכולים להשתנות ולשנות את דרכם לאורך החיים, זה באמת עובד, והם באמת מאמינים שזה יכול לקרות, וזה גם משפיע אחר כך על העמדות שלהם. והדבר החשוב ביותר, החשוב יותר שעליו הרחבנו במחקר הזה, זה שראינו בעצם איך אפשר להשפיע על עמדות של אנשים, של הציבור, כלפי הליכים חלופיים. ההסבר שלנו לממצאים האלה, למה זה נמצא רק בתנאי הגבוה ולא בתנאי המרחק הנמוך, היא שאנשים במרחק נמוך, כשזה משהו שאמור לקרות, כמו שענבל אמרה, כאן ועכשיו, זה עוד מעט יקרה השינוי הזה, אז אנשים עסוקים בעצמם, בחוויה הספציפית, מה הולך לקרות לי עכשיו אם הרפורמה הזאת יקרה ממש קרוב אליי. השינוי פה הוא מאוד קונקרטי, הוא מאוד ספציפי, ואז בקבלת ההחלטות, תיאוריות מופשטות כמו אמונה בשינוי לא באות לידי ביטוי. לעומת זאת, שמדובר באיזשהו רפורמה שתגיע מתישהו בעתיד, אולי, יש לי זמן להתארגן אליה, זה לא משהו שהולך לקרות עכשיו, זה לא מפחיד אותי, זה לא מלחיץ אותי, זה משהו שאני יכול להתארגן אליו, אז אני יכול גם לחשוב בקבלת ההחלטות שלי במושגים יותר מופשטים, פחות ספציפיים, פחות לקחת בחשבון שיקולים של עלות ותועלת וסיכונים, אלא להסתכל על התמונה היותר רחבה. והמחשבות האלה שאנשים משתנים, האמונה הפשוטה הזאת שאנשים משתנים ואנשים יכולים לשנות את דרכם ולהתנהג אחרת, הן הרבה יותר רלוונטיות כשמדובר באיזושהי רפורמה שתבוא בעתיד, משהו מופשט יותר. אם אנחנו מסתכלים על המחקר הזה או על החלק הזה שהצגנו פה, יש לו כמובן השלכות שאפשר להשתמש בהן ממש באופן מאוד פשוט. אפשר לקדם עמדות חיוביות של הציבור כלפי חלופות שיקומיות ומשקמות, ובאמצעות זה, שזה אולי הדבר החשוב יותר, להרחיב את הגישה לצדק, לא למשפט אלא לצדק, כמו שאמר פרופסור ינאי קודם, כמה זה חשוב להנגיש את הגישה של הנפגעים ונפגעות העבירה להליכים של צדק. זהו.